יצר איתי קשר אתמול מאוחר יותר בערב, הוא אומר לי, תקשיב, אתה לא מבין מה קורה, yeah. אני מקבל בקשות בכמויות שלא היה דבר כזה. הוא התרגש מאוד, הוא בוכה פשוט מההתרגשות מהעניין הזה, והוא הבטיח שכל חייל יקבל, לא משנה מה, כל חייל יקבל. וגם פה הלילה, לא היית כאן קודם תוך כדי שידור, צופה בשם שי שהחליט לתרום 10 זוגות וגם עוד 500 ציציות. תשמע, זה מדהים, באמת, אני לא זוכר דבר כזה. דבר כזה, התכנסות כזאת, שכולה בסופו של דבר מטרה אחת לנצח, והפעם, באמת, כמו שאופר כתב, בשם השם, נעשה ונצליח ונלך. התחזקות כפולה. כן, מכל הכיוונים. גם דתית וגם נשק. כן, זה לא דתית אגב. זה לא דתית. לא דתית. זה יהודי. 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 זה לא דתית, אין פה דעת. החיילים שמניחים לראשונה תפילין, הם לא זה. כמה אתה מכיר, ואתה מכיר, וגם יש לנו חברים משותפים וחברות משותפות שאני מדבר איתן ואיתם, שקיבלו עליהם לשמור שבת. כבר שלושה שבועות, שומרים שבת. יהודי אמוני. כן. כן, וזה לא חבר'ה שאולי אחרי המלחמה לא ימשיכו עם זה, אני לא יודע. אבל התפיסה הזאת, מי שמכיר את הסיפור הזה, שאם בשבועיים שלמים כל העם ישמור שבת, כן, יבוא המשיח, אז אני לא יודע, אבל... יאללה, נו. אבל אני יכול לומר, מה שאני רואה כאן, מספרים לי בחב"ד, הם עמוסי פניות, בכל העולם באים, יש יהודים שגרים בחו"ל, והם מגיעים לבתי חב"ד, אולי יש לנו גם את הסרטון של הבלן של החבדניק, כי אולי נראה את זה עוד מעט, חשוב לי ממקסיקו, העניין הזה, אבל תבינו מה קורה, באים אליהם יהודים, נכנסים לבית חב"ד, אין לי תפילין אפשר להניח, אין לי תפילין אפשר להניח, הם מסתכלים מה קורה כאן בארץ, וזה נהיה מדהים. סיפרתי לכם שאתמול הייתי במוסך, ובאמצע ככה בחדר המתנה, הבחורה עם גופיה, קמה ומתפללת מיכה, ואני אומר לעצמי, מה קורה פה? יש התעוררות גדולה, ואני אומר, תשמעי, הזכרת לי להתפלל מנחה. זה פשוט היה...